עכשיו אני יכולה להרגיש את המערכת הסימפתטית שלי מתעוררת, הדופק שלי עולה, זה בא כמובן גם עם מחשבות ורגשות, איך זה קרה ואיך עשיתי כזה דבר, ואוי, ובמקום לעזור, אני רוצה רק לשים לב לכל הרגשות האלה שמתעוררים, רק לאט לאט, רק עצם זה שאני שמה לב אליהם, זה כבר לא כל המציאות שלי, הם כבר כאן, אני שמה לב אליהם. ייקח זמן לכל האדרנלין להתפוגג, ייקח זמן לכל הקורטיזול להתפוגג, כי המפולת הזאת, כן, המפל הזה של תגובות לסטרס כבר מתרחש. האמיגדלה כבר הודיעה להיפוקמפוס, שכבר עיצבב את המערכת הסימפתטית ואת המערכת ההורמונלית. רק מתבוננת בזה, ורצוי תוך כדי טיפה תנועה, כי זה נורא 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 עוזר לעשות את המעבר מהעוררות הסימפתטית אל ההתאגנות הוונטרלית. אז עכשיו יש לי גם איזו מחשבה כזאת של תודה לאל שיש פשלות לפעמים בשידור חי, כדי לעזור לנו להדגים משהו, איך אני עובדת עם זה, כי זה קורה. מקווה שזה לא יקרה עוד, זה לא אמור לקרות, ממש לא. אבל כשזה קורה, ומבחוץ זה קורה לנו כל הזמן, אז פשוט זה מה שאני עושה, בדיוק מה שעשיתי כרגע כאן. התבוננתי בזה, לא נבהלתי מהדריכות הזאת, רק התבוננתי עליה, והתחלתי תנועה. שהיא מקרקעת, שהיא מאגנת אותי בחזרה, בעוררות ונטרלית.